חרקים. כולם הלכו. חרקים. אפשר לצאת. כן, אנחנו חרקים. בואו נתחיל. חרקים חיים בבית, ואתם כלל לא יודעים, כי אנחנו מתחילים לחגוג רק כשאתם יוצאים. קשקשן ירדת אך זבל, מכין לו אבותו. זהריר הידענית, מגדת עתידות. היא יודעת הכל, אחי. רולי משתדלת, אך זה לא תמיד יוצא. חטיפי מבשל נפלא ואף לי מרוצה. חבורה אדירה, בק בראש זה לא נורא. בק בראש, בוא נפגוש את כולנו. בק בראש! אה, איפה זה? קיבלתי את מקציף הביצים הזה מסבתא שלי. לאן הוא נעלם? לא, על מה דרכתי? חשבתי שגמרנו את כל העגבניות. שלום, חטיפי. רולי, ראית את המקציף? לא, חבר שלך? מה? לא, אני מחפש את מקציף הביצים בשביל הבווריה. או, הייתי בבווריה, יפה שם. על מה את מדברת? איבדתי את מקציף הביצים שלי ואני צריך אותו עכשיו. אה, הוא היה אצל זהרירה. המקציף היה אצלה? מתי? ביום שני, היא נקטה בעזרתו את הנעליים. מאז כבר הכנתי בעזרתו עוגה. אה, הרגשתי שהיא הייתה טעימה מתמיד. מישהו לקח את המקציף שלי ואני הולך לחפש אותו, עכשיו. בעצם לא. למה? העגבנייה על הרצפה. אני דפוק. הכנס את המברג לתוך משטח א' והדק היטב. בוצע. עכשיו, משוך את הידית. אחרי שהזזת את היד. זאת אמורה להיות מכונה להכנת פיצה, לא מלכודת עכברים. עכשיו לא אוכל לנגן עוד בפסנתר. אתה לא מנגן בפסנתר. עמדתי להתחיל בשיעורי נגינה. אז תדחה את זה. אולי נסיים לבנות את המכונה הזאת. טוב, מה השלב הבא? תן לי לראות. כן. קח את מקציף הביצים. טוב, כן. וחופף אותו לשניים. ככה? כן, כל הכבוד. חטיפי יהיה מאוד מרוצה. כן, המכונה הזאת תכין את הפיצה הכי טובה בעולם. תחשוב על העבודה הקשה שהוא עושה בדרך כלל. עכשיו הוא לא יעבוד כל כך קשה. אתה חושב? בהחלט. חטיפי תמיד אומר שאנחנו לא עוזרים לו, אז עכשיו נוכיח לו שכן. כן, אני כל כך אוהב פיצה. חמה ופריחה. וטריה. כן, עם גבינה צהובה מלמעלה. ורק מעט מעט בצל. וזית. ממש באמצע. טוב, מה? בוא נסיים את זה. טוב, בסדר. היי, זולה. כן, ז'וז'ו. מה יוצא אם מערבבים ביצה עם חומר נפץ? אני לא יודעת. מה יוצא כשמערבבים ביצה עם חומר נפץ? יוצאת חביתה פצצה. בום, בום. זהרירה מספרת עובדות מדהימות. היפנים יודעים לעשות הכל במהירות וביעילות. ידעתם שהמעלית המהירה ביותר בעולם היא ביפן? היא עולה 68 קומות בפחות מדקה אחת. תיזהרו מהדלתות. כדאי שגם אני אזהר מהחתולה הזאת. מהר, מהר, מהר. איך בדיוק פועלים האופניים? מה גורם לגלגלים להסתובב? ובכן, הדבשות מחוברות לגלגל שיניים. סביב גלגל השיניים יש שרשרת. כשאתם דוחפים את הדבשות ברגליים, גלגל השיניים מסובב את השרשרת. בצד האחורי של האופניים, השרשרת מסובבת סביב גלגל שיניים נוסף. כשהשרשרת מסתובבת, היא מושכת את הגלגלים ומסובבת אותם. רוכב האופניים גורם לכל הפעולה הזאת. הנה עוד משהו שעובד באמצעות שרשרות וגלגלי שיניים. זה דגם של מעלית מיושנת. כשהדלתות נסגרות, מתחיל גלגל שיניים גדול שנמצא למעלה להסתובב. בדיוק כמו שזה עובד באופניים, הוא מושך שרשרת שכרוכה עליו. השרשרת מושכת את המעלית, וכך היא יכולה לעלות. בק בראש!
זהו, סיימתי. זמן לפיצה! או, אני כל כך רעב. בוא ננסה את המכונה. אני רוצה בצל וזיתים. כן. וריבת משמש. או, כן. בוא נדליק אותה. אה, טוב. אוף, קדימה, שתי פיצות משפחתיות עם הרבה גבינה כבר מגיעות. או, אתה מריח את הריח הטוב של הבצל? או, כן. לא. מה לא בסדר? היא לא עובדת. תן לה מכה, אני רעב. לא, חכה. מה? או, שכחנו משהו. מה? אנחנו צריכים שני שעונים מעוררים. באמת? כן, ואני יודע איפה נשיג אותם. או, ממש יכולתי להרגיש את הטעם של הפיצה. שמעת את הבדיחה? איזו? מה אמר התותח לטיל לפני שירה אותו? לא יודע, מה אמר התותח לטיל לפני שירה אותו? קדימה, עוף לי מהעיניים. יוש! ידעתם שלמכונית הארוכה ביותר בעולם יש 26 גלגלים? זו מכונית אמריקאית ויש בה בריכת שחייה עם קרש קפיצה ומיטת מים ענקית. אם הנהג מתעייף מהנהיגה, הוא יכול לנוח על מיטת המים. שלום! זה לא אני. זה בסדר. בוא נחזור לישון. היי, תקשיבו! מה? אתה הערת אותנו. אנחנו חלמנו. חלמנו? היי, זה חבל מאוד. מה חבל? כל מה שעשינו לחטיפי בעזרת הנוצאות היה רק חלום? לא, מה פתאום? זה קרה באמת. זה היה אתמול בבוקר. כן, מכבי האש הורידו אותו. לא ידעתי שהוא לא יכול לעוף. שלום! היי, רצית משהו מאיתנו? אפשר לשאול את השעונים המעוררים? לא. למה? כי אנחנו צריכים את השעונים המעוררים האלה. סבתא רצה על המכונה לשיפור הכושר. היא מה? היא רצה מהר מאוד. ואנחנו צריכים להתעורר באחת. לעצור את המכונה. אבל כבר 2:30. טוב, נו, שוב איחרנו. כן, היא שוב תהיה מרוחה על כל השטיח. תורך לגרד אותה משם. כדאי באמת שהיא תפסיק לרוץ על המכונה. היי, אתה יכול לקבל את השעונים שלנו. או, תודה. אל תשכח, אתה חייב לנו. בפעם הבאה שתוציא את השערות מאחור באמבטיה... אנחנו נבחר ראשונים. אני אוהב שערות שמנוניות. אני מעדיף קשקשים. שימי, שימי, שימי. מה? איך נקרא שולחן בעל שלוש רגליים? לא יודעת, איך נקרא שולחן בעל שלוש רגליים? שבור! נו כבר, קשקשן! אני רוצה לאכול פיצה! וואו, המכונה הזאת היא פאר הקדמה הטכנולוגית. גלגלי שיניים ובקבוקי פלסטיק, ויש בה חתיכות נייר כסף יותר משיש בעוף שמכין חטיפי. אכלתי פעם איש מנייר כסף. עשיתי לו רגליים ארוכות, ואז הכנסתי אותו לקערת מים. רציתי שיעשה סקי מים. אז שפכתי קצת נוזל לשטיפת כלים מאחוריו, הנוזל שקע במים, הזיז אותם, והאיש זז קדימה. אני צריך לעשות את זה שוב. המכונה היא מהירה, היא חזקה, היא אדירה. המכונה רעשנית, היא מלכלכת, היא זמנית. אוהב את המכונה, אוהב אותה, שונא את המכונה, שונא אותה, אוהב את המכונה, אוהב אותה, שונא את המכונה, שונא אותה. המכונה כה יעילה, היא שימושית, היא נעלה. המכונה לא אמינה, היא מתקלקלת כל שנה. אוהב את המכונה, אוהב אותה, שונא את המכונה, שונא אותה,
שונא אותה. אוהב את המכונה. אוהב אותה. שונא את המכונה. אוהב אותה. או, אני ממש רעב. יכולתי לזלול עכשיו הרמת פיצות. או, קשקשן כל כך מוכשר בהכנת דברים. הלוואי שיכולתי להכין מכונת פיצה. או, תסתכלו, מי השאיר כאן סמרטוט ספוג בשמן? כשאנחנו צמאים, אנחנו שותים. שתייה ואוכל נותנים לנו אנרגיה. בזכותם אנחנו בריאים ומסוגלים לתפקד. הם מאפשרים לנו לפעול. אותו עיקרון קיים גם במכונית. ממלאים דלק בו מייחל, ובעזרתו מדליקים את המנוע, והמנוע הופך את הדלק לאנרגיה, וכך המכונית יכולה לנסוע. אנרגיה מגיעה ממקורות שונים. הכוח של הרוח מספק אנרגיה שגורמת לעפיפון לעוף. אפשר להשתמש גם במים ליצירת אנרגיה. המשקל של המים שגולשים למטה גורם לגלגל להסתובב. הגלגל מחובר למנגנון בתחנת הקמח, ולמעשה מפעיל את התחנה. ונחשו מה עושים בתחנה? תוכנים חיטה לקמח, שממנו מייצרים לחם, שאנחנו אוכלים כדי לקבל אנרגיה. פח בראש! תגידו, ישבו עליכם פעם 10 פילים? כולם בבת אחת? אם אתם רוצים להרגיש תחושה דומה לזה, פשוט תצללו מתחת למים, אל מעמקי הים. לחץ המים בעומק הזה יהיה כבד כמו הפילים. אני זוכרת שפעם ישב עליי רק פיל אחד. תאמינו לי, גם זה היה די כבד. אני לא זוכר אם צריך לסובב את הידית השחורה או את הכחולה. ננסה את השחורה. זו הכחולה. אתה עדיין משחק בדבר הזה? אני משחק בדוקים. אני משחק במונופול. אני לא משחק באומנות. אתה ועבודות היד שלך. תראה, זה גמור. לא, בשביל מה זה? או, זה טפס הביטחון. הוא לא ממש בסדר. דווקא כן, בוא נכין פיצה. אני כבר מזיל ריר מרוב ציפייה. פיצה גדולה בתוספת בצל כבר מגיעה. טלאם! וואו, קשקשן! תשכח מה שאמרתי שהעבודות שלך זה סתם בזבוז זמן. לא ידעתי שאמרת. כנראה שאמרתי את זה מאחורי גבך. תן לי קצת. שלום, זמן לארוחת צהריים. אתה רוצה לאכול פיצה, חטיפי? או, רעיון טוב. אני אכין לנו פיצה בתוספת בצל. לא, אין צורך. או, אז אתם מעדיפים פשטידת ריבה וסרדינים. ריבה תות או תפוז. לא זה ולא זה. כבר הכנו ארוחת צהריים. רוצה חתיכה אחת או שתיים? מאיפה זה הגיע לכאן? יש לנו מכונה להכנת פיצה. רגע, אני מכין פיצות בבית הזה. אבל אלה פיצות אמיתיות. כמו שעושים בפיצריה. פיצות אמיתיות? מהיום לא תישאר אף חתיכה אחת במגש. קדימה חטיפי, קח ביס. לא, לא רוצה. משום מה, אני כבר לא מרגיש כל כך רעב. טוב, נו, זה לא משנה. קשקשן? כן, אף לי. תעביר לי את הרוטב. היי, שמע. היי, מה? מה מקבלים כשמחברים מערכת סטריאו עם גזע עץ? אין לי מושג, אחי. תגיד אתה, מה מקבלים כשמחברים מערכת סטריאו עם גזע? היי, מוזיקה גזעית. כן, ממש גזעית. מישהו מכם יודע מה זה צלופה חשמלי? זה דג ארוך ורזה שחי בנהרות בדרום אמריקה. הוא מייצר חשמל בתוך הגוף שלו, וכשהוא נעשה רעב הוא יכול להמם את הטרף שלו במטען חשמלי חזק. אני חייבת להגיד לכם שתמיד שמחתי שיש לי אישיות מחשמלת, אבל אני מאוד משתדלת לא לחשמל אף אחד.
ובכן, זהו זה. פשוט ככה. אתה מכין להם ארוחות קלות וחטיפים במשך שנים, שלא לדבר על המטעמים לאירועים וימי הולדת. ומה קורה? הם זורקים לך את הכל בפנים. אני חושב שמגיע להם שהמכונה הזאת שהם קוראים לה מכונה להכנת פיצה תתקלקל, או תשרוף את הגבינה, או יקרה לה משהו מוזר אם מישהו ישחק קצת עם כפתורי ההפעלה. כמובן דרוש לכך מפתח ברגים, משהו שדומה לזה. אל תעשי את זה! מה? אל תעשי את זה, זה לא יפה! סליחה! בסדר. מה נותנים ללימון צמא? לימונדה כמובן! כמובן, אחרי שנותנים לו מים! לדעתי אלה הפיצות הכי טובות שאכלתי מעולם! כן, גם אני חושב. טוב, קדימה ולמעלה, מכונת הפיצה סיימה. זמן לעבודות יד. החלטתי להכין טלוויזיה. או, יופי! נראה סרטים מצוירים כל יום וכל היום. תשמע, ככה גם לא נצטרך לחשוב עוד על מה לדבר זה עם זה. מה? לא, הטלוויזיה שלי לא תהיה אמיתית. אני אכין אותה מקופסת קרטון. או, זאת תהיה ממש טלוויזיה שימושית. מה בפח? הטלוויזיה שלי תהיה כחולה. ציירתי תמונה בשביל המרקע, ועכשיו אני אדביק אותה. רצועת נייר תהיה לוחית בשביל הכפתורים. את הכפתורים הכנתי מפקקים של בקבוקי שתייה. אדביק אותם בצד כדי שאוכל להחליף בין התחנות. שני מכסים של משחות שיניים יהיו כפתורי ההדלקה והכיבוי. עכשיו, מה כדאי לי לראות? כן, תוכנית על חרקים כמובן. טיק טק, טיק טק, טיק טק. וואו! היי אחי, מה זאת אומרת? טיק טק, טיק טק, טיק טק, אז למה הבחור זרק את השעון דרך החלון, אני לא יודע, למה? כי הוא מאוד מאוד רצה שהזמן יעוף. היי, מה? הוא היה צריך לקנות שעון חדש. כן, הוא באמת נכנס להוצאות. זהו זה, המכונה הטיפשית הזאת כבר לא תכין שום פיצה, לפחות בזמן הקרוב. עכשיו, כדאי שאסתלק מכאן. שלום חטיפי, אני שמח שאתה כאן. כן? בטוח שאתה לא רוצה פיצה? היא יצאה ממש טעימה. לא, אני מוותר אם לא אכפת לכם. אני קצת ממהר, אני צריך לקלף גזרים וקישויים. אני רוצה להכין פשטידה טעימה. הוא ממש עורר את התיאבון שלי. פשטידת קישויים וגזר. אני מציע שבינתיים נאכל עוד פיצה. כמובן. תפעיל את המכונה, חברי הגאון המכני. תכף ומיד, שותפי היקר לבניית המכונה. פיצה חמה, טעימה וטריה כבר מגיעה. היא אף פעם לא עשתה רעש כזה. אוי, לא! מה העניין? מתחשק לך לאכול בצק קשה מכוסה בשמן? למען האמת, לא. זה מה שיש. בעצם נמאסו עליי הפיצות. אני חושב שהמכונה הזאת הרוסה. מוזר, היא פעלה מצוין עד עכשיו. אני עדיין רעב! אפשר לעזור לכם? מכונת הפיצה שלנו נהרסה. זה באמת מצער מאוד. ואנחנו עדיין רעבים. טוב, נו, לכו לאכול מחוויתיות הגבינה שהכנתי. נשארו די הרבה, ויש גם רוטב שמנת טעים. אני רוצה צלחת מלאה בבקשה. ותעבור לכם. כמו שאומר הפתגם, יותר מדי טבחים הורסים את התבשיל.